אבא משה שלוש היה מאוד פעיל בתל אביב, בעירייה, באגודת הציירים, בהתחלה של התזמורת הפילהרמונית. בתוך הדוח הזה, שכל כולו מיועד למעשה למצוא פתרון פוליטי לבעיה היהודית הערבית, מופיע איזה קטע מאוד קטן, שבו הוועדה מתעכבת על מה שהיא קורא ההישגים הלא פוליטיים של היישוב היהודי. והיא מציינת שני הישגים. האחד, הקמת התזמורת הארץ ישראלית. היום היא נקראת הפילהרמונית, אז היא נקראה התזמורת הארץ ישראלית, שאותה כידוע בין מקימיה, בין יוזמיה ובין מקדמיה היה משה שלוש. פה היו לנו, כל הוברמן היה פה, וטוסקניני היה פה, וז'בוטינסקי היה אצלנו. כל היישוב החשוב של תל אביב היו אצלנו בבית ברחוב פינה 30. אבא שלי, משה שלוש, נבחר על ידי מפאי, ואז שלטו פה האנגלים. רוקח לא היה שבע רצון מכל העניין, הלך לנציב העליון, ואז אבא שלי היה, יש סיפורים, אבל אני יודעת שאבא שלי היה 48 שעות נבחר של ראש עיריית תל אביב. אבל רוקח חתר תחתיו, בכלל היו היחסים, רוקח שלוש לא כל כך על מי מנוחות.